בארון המדליות של האורח שלי היום כמעט כבר אין מקום. הוא הביא כבוד לישראל בתחרויות גלישה בכל העולם, כולל מדליית ארד באולימפיאדה. האימונים שלו כוללים שעות גלישה כמעט בכל נקודה בעולם, אבל הוא לא מוותר על האימונים במפרץ אילת. התפריט שלו הוא חלומו של כל שף, כי הוא חייב לאכול כמה שיותר כדי לעמוד בדרישות הספורט האתגרי שבחר. אז אני שמח להכיל היום את שחר צוברי. שחר, מה שלומך? טוב, תודה. אני שמח שאתה אצלי פה היום. שמח להיות פה. כבר מתחילים. שלום, אני צ'רלי פדידה. כבר למעלה מעשור אני מייצג את מדינת ישראל בתחרויות בישול בכל העולם. תחרות היא כמו פיסול בקרח. אין מקום לטעויות. יש לך הזדמנות אחת, שהתאמנת עליה שנים, כדי לתת את כל מה שאתה יכול. בכל פרק בתוכנית יתארח אצלי אלוף ישראלי אחר. אני מזמין אתכם למטבח שלי, מטבח של אלופים. שחר, מה קורה איתך היום? לקראת מה אתה מתאמן? היום אני חי קצת במרכז, לומד, ובעיקר מתאמן. הדבר הבא זה אליפות אירופה, שתארך עוד חודש בצרפת. ולשם המטרה מכוונת. ומה אוכלים בתקופת האימונים? אצלי הכל. אני... זאת אומרת, אתה יכול לאכול הכל? אני יכול לאכול הכל, אבל אתה יודע, בתור ספורטאי ככה למדתי להבין מה יש בכל דבר, וכשאני אוכל קצת ג'אנק, אז ישר לי יש יסורי מצפון. אבל בתור ספורטאי אני די קטן ואני צריך כל הזמן לעלות במשקל, אז אני די חופשי עם מה ש... אתה יודע, חילוף חומרים טוב זה חלום של הרבה ספורטאים. ידוע. זה לאכול, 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 ובאמת להוציא את האנרגיה ולקבל את המסת שריר ואת מה שצריך לכל ספורט וה... לגמרי. והחוקים משלו. כן. אז היום אנחנו הולכים להכיל אותך כמו שצריך. אשמח. ואנחנו נתחיל במתכון שלנו. המתכון שלנו זה קובה, קצת משודרג. ואני הולך להתחיל עם הפטריות. כמובן, זה קובה שעשוי מפטריות, אז לקחתי פטריות, מלך היער, פורטבלה, שמפיניון, וקצצתי אותם. ואני חושב שאתה תתחיל להקפיץ את זה, אז בואו לצד הזה. אני אוסיף בצל קצוץ. אני אכין לך קפץ. אני אקצוץ קצת שום. מאיפה ההורים שלך מגיעים? מה אתה אוכל בבית? חצי תימני, חצי אשכנזי. אבל האמא מבשלת בבית, אבל אתה יודע, מטבח מעורב, בעיקר מה שאני אוהב, וזה אוכל פשוט, אוכל ביתי. הרבה בציקים שם אצל התימנים, אה? כן, אבל גדלתי ככה באילת, הרחק מהשכונה, אבל המשפחה יש מאפייה בשכונת התקווה של מאכלים תימנים. אז קובה, לחוך, סלוף, מלאוח, ג'חנון, כל המאכלים. יש משהו שלא היית אוכל בתור ילד? בתור ילד לא הייתי אוכל הרבה דברים. בצל, שום, סלרי, עד עכשיו אני לא אוכל נגיד כוסברה. בקיצור, אתה ראית את המתכון, כל מה שהכנתי פה אתה לא אוכל. בדיוק. אבל היום אין לך ברירה, אנחנו חייבים להכיל אותך, אתה אוכל כל מה שאני מבשל. היום אני אוכל הכל כבר. יפה. כמעט הכל. אני הוספתי עכשיו סלרי אל הפטריות, ואני הולך לטבל את המילוי בקצת. חריף. צ'ילי חריף. חריף זה טוב. חריף אתה אוהב, אתה רואה? קצת. מעט כמון. מעט מלח. ואתה יכול להמשיך לערבב. כמובן, פלפל. בא לך על חוואץ'? תימני אמרנו, וזה יאללה, נו, נוסיף חוואץ'. תימני מזויף בכל מה שקשור לאוכל. השלב הבא שלנו לקחתי בורגול והשרתי אותו במים. אין חשיבות למים, פשוט אחרי זה אני לוקח וסוחט אותו. אוקיי. והבורגול צריך להיות במרקם כזה של בצק, שיוכל להתחבר. לזה אני מוסיף מעט קמח, כדי שזה יתחבר, ויתפס לנו יותר טוב, ומערבב ערבוב קל. אני אוהב גם לטבל מעט את הבורגול, לא רק שהמילוי יהיה טעים-טעים, אז גם את הבורגל עצמו אני אוסיף לו קצת מלח ופלפל. אוקיי, אני לוקח טבעות ואני מרסס אותם בתרסיס שמן.
זה קל ונוח לשימוש. וכל זה שהבורגול שלי לא... לא יתאפס. ויחד עם זה שיש מעט שמן, אז גם הבורגול מקבל צבע. צבע כזה זהוב יפה. אז אני לוקח כף אחת של בורגול, ואני דוחס אותה בתוך הטבעת. ועם כפית קטנה, אני אדחוס את זה, ואני אעשה מין סנטימטר של בורגול. ומעל אני יוסיף את הפטריות. ממש שכבה יפה של פטריות. גם את זה אני אדק טוב. ואז שוב שכבה של... ואז שוב שכבה של בורגול. אוכל זה אומנות בסוף. אוכל זה אומנות. כמו שגלישה זה אומנות. בדיוק. בבית, יצא לך ככה להקפיץ משהו, לעשות בשבילך משהו? בעיקר חביתות. חביתות, כן, אתה יכול להקפיץ. אחלה, זה לא כזה, לא יודע, אני פשוט... ברגע שיש כמה דברים, אני פשוט זורק הכל למחבת, חושב מה, אני, מה טעים לי, זורק במחבת גם מקפיץ וזהו. אתה יודע שזה גם דרך, ושום דבר מה שאמרת עכשיו לא פסול. כן, ידוע. עכשיו, שוב. אני מרסס בתרסיס של שמן זית, ממש מכל הצדדים. את זה אני אעביר לתבנית אפייה. ואני אכניס לתנור שחומה מראש ל-180 מעלות ל-7 דקות. עוד שלמעלה הופך זהוב יפה. בינתיים שהקובה שלנו בתנור, אנחנו נכין את הרוטב, נסדר לנו קצת את הסלט, אז יש לנו כוח חסה, בוא תפריד איתי את החסה, אני צריך את הלב פנימי של החסה, את זה אני צריך שתקרא לתוך קערה. יש לך פה קערה. ואני אעשה את הרוטב. המצרכים לוינגרט של הסלט, עגבנייה, את העגבנייה אני סוחט ככה, בטבעיות. למיץ העגבניות עם הגרגירים, אני אוסיף קצת סומק. ומעט מלח. ומעט פלפל. ואני אערבב את זה עם כף. אוסיף מעט שמן זית. לא כל כך מעט. אבל זה טעים. ערבוב קל, וזה וינגרט עגבניות שלנו. וזה אנחנו נטבל גם את הסלט, וגם נזרזף סביב הקובה שלנו. אז את זה נכין עם בצד. אז אני מוציא את הקובה שלנו מהתנור. כך נראה הקובה. זה מרכז הצלחת. את הרינג אני יכול להוציא. ועכשיו נטבל מעט את הסלט חסות עם הוינגרט עגבניות שהכנו. טיבול קר. ואנחנו יכולים לסדר את הסלט מעל. זרזוף קל של וינגרט עגבניות, זה יעשה לנו את המנה הסיסית. מה שנשאר לנו עכשיו זה רק לטרוף. את המתכון הזה תוכלו למצוא באפליקציית המתכונים של ערוץ האוכל. ואם גם לכם יש מתכון בריא וטעים, שלחו אותו אליי ואולי תזכו בפרס. מתנת צילן חצר כנרת, ככה מבשלים המבינים. מתנת The Core Language, השפה שלך בבית.
תכף אנחנו הולכים להכין מנה של מנצחים. תעבוד. שחר, שאתה יוצא לתחרות או לגלוש, אתה לבד בים. זה לא שאתה בקבוצה ויש תמיכה הדדית, אתה עם עצמך. כן, כמו שאתה אומר, בעצם אני לבד בים ואין את הקבוצה, אין את התמיכה, אבל אתה יודע, מצד שני אין גם את מי להאשים, אז באמת זה אני לבד עם עצמי, יודע מה לעשות, איך לעשות, מתי לעשות, כמה לעשות, וטוב לי עם זה. היית מסתדר בספורט קבוצתי? נראה לי שהיה לי קשה מאוד. אני יותר מדי תחרותי בשביל ספורט קבוצתי. כרגע אני צריך את התמיכה שלך, ואני רוצה שתעזור לי, כי הסגן שלי, וזו מנה מנצחת של תחרות. זו מנה שאני קורא לה טרטטן של עגבניות עם חצילים וגבינה בולגרית. באיזה תחרות היא ניצחה? זה היה ברוסיה, בתחרות של 30 דקות. לקחתי עגבניה ו... הראיתי להם שמהחומר גלם הכי פשוט, אני עושה את המנה הכי טעימה, ובאמת היא זכתה במדלת זהב. לקחתי עגבנייה קודם כל וקלפתי אותה. שתי שיטות, הראשונה זה להכניס אותה למים רותחים, לחמש שניות להוציא, לקרר במי קרח ואז לקלוף. השיטה השנייה זה, אני צורב אותה עם ברנר, והיא גם מקבלת ריח מאושן, והיא נקלפת יפה. אני אחתוך לארבע, ואני אהפוך אותה לפילי עגבנייה. ופשוט... אני אכין לי פילטים כאלה יפים. זה אומר לסובב אותה ממש בקואורדינציה. אתה יודע מה זה קואורדינציה. אתה חייב קואורדינציה בעיקר. אני יודע מה זה קואורדינציה רק בגלישה. וכל השאר אני... משחקי כדור, סכינים, זה... עדיף שלא. איזה עוד תכונות צריך כדי להיות גולש טוב? ראייה מרחבית, טובה. חייב לראות את השינויים, הרי בסופו של דבר הספורט שלנו הוא ספורט אאוטדור. אז אתה חייב כל הזמן לשים לב לשינויים, והרבה טקטיקה, הרבה מחשבה, כושר, להיות חזק מנטלית, כי אתה לבד בסופו של דבר בים. וזהו נראה לי. רגע, זה עובד ככה, אתה מסתכל באופק ואתה רואה מה הולך לבוא, אני יודע שיש כאלה מלאכים שעושים ככה ורואים איפה בא הרוח, אתה באמצע עוזב יד כזה ו... אז זה בגדול הבדיחה, כן. מסתכלים על העננים, על השמש, על הכל, על תחזיות, על גלים, על... יפה. צריך לדעת הרבה דברים שקשורים לטבע כדי באמת לגלוש טוב. יש משהו יוצא דופן שאכלת? כן, אכלתי קנגרו באוסטרליה. קנגרו אני לא אכלתי. אוקיי. איזה טעם יש לזה? זה פחות או יותר כמו סטייק, אבל הוא קצת יותר קשה, כי בעצם הקנגרו הוא יותר שרירי מפרה, אז זה לא להיט, אבל טעמתי בשביל לסמן וי. סימן תביא על הקנגרו. לגמרי, כדי לטעום. יפה, נמשיך עם העגבניות. אז אחרי שפילטנו את העגבניות, אני אסדר אותן בתבנית, ממש בצורת ספירלה. גם את הפילה השני, בצורת ספירלה. זה מוכן לנו. עכשיו אנחנו נכין את המלית, שהמלית בנויה לנו מחצילים. עכשיו חצילים, יש לנו אפשרות לקלוט את החצילים על אש גלויה, והשיטה השנייה, שאם אנחנו לא רוצים לעשות ריחות או לשרוף או ללכלך, אז אנחנו מכניסים את זה לתנור בטמפרטורה מאוד מאוד גבוהה, אנחנו חורצים את החצילים כדי שכל העדים יצאו החוצה, ושזה ממש רך, אנחנו מוציאים את זה, קולפים את זה, וזה מגיע למצב כזה. אז את החצילים אנחנו נערבב עם גבינה בולגרית. הכינו לי פה ממש מסננת. אני משתמש בגבינה בולגרית עם מרקם קטיפתי, וזה מתאים לנו לפשטידות, למאפים. את זה אני חותך לקוביות ומוסיף
אין לך צילים. אין לך צילים והגבינה, אני אוסיף בזיליקום. איזה ריח יש לבזיליקום? ספר לי קצת על חוויות מהאולימפיאדה. מה, משהו ככה מיוחד. בטח יש מלא דברים כאלה מטובלים שם. באולימפיאדה אתה בעיקר מנסה להיות כמה שיותר מפוקס. מנסה באמת לאכול פחות או יותר כל הזמן אותו דבר, לא לנסות, לא, אתה יודע, למה, בטעות לקבל קלקול קיבה זה הדבר הכי נורא שיכול להיות. אבל ברגע שמסתיים את האולימפיאדה, אתה עובר בדיוק לצד השני לנסות ליהנות כמה שיותר מהחוויה הזו. ואני שמח שזה מתאפשר. אתה יודע, הייתי בכפר האולימפי שבוע, מסיבות, אתה פוגש אנשים, אתה הולך לראות משחקים, תחרויות, ופשוט כיף. וגם המטבח תמיד בכפר האולימפי זה לתת לכולם הרגשה שיש את האוכל הביתי שלהם. אז בעצם יש לך מכל המדינות, מכל הסוגים, מכל המאכלים. אוקיי, את זה אנחנו צריכים למלא ולדחוס את המילות. יחד עם זה, אני בינתיים אתחיל עם הבצק קלים. אני קורץ עיגולי בצק קלים. תראה לי את זה, אני ממשיך אותו, עכשיו תמלא כאן. אני מיישר את החלק הזה. ומכסה בבצק קלים. ואחד מוכן לנו. נראה לי סבבה. יאללה, נהדר. אני אשר גם את זה. וגם את זה, נכסה בבצק קלים. את הטרטה אני אכניס לתנור לטמפרטורה של 180 מעלות לשבע דקות, או עד שהבצק הופך לי זהוב ויפה. בזמן שהטארט מתחמם, אנחנו נשמע איזה יין מתאים למנה הזו. שלום לדורית בן סימון, יועצת היין שלנו. שלום גם לך, שלום. יש לך. אני הכנתי היום טרטטן של עגבניות עם חצילים וגבינה בולגרית. איזה יין היית מתאימה לי לזה? אז למנה הנפלאה הזאת התאמתי את הקברנה סוביניון מרלו, שזה בלנד, מסדרת פרייבט קולקשן. ואנחנו מתאימים יין אדום יבש למנה שיש בה גבינה מלוכה. הרבה פעמים אנשים פוחדים להתאים יין אדום לגבינות, תמיד נדמה שזה רק יין לבן, אז הנה דוגמה טובה ליין אדום שהוא מתאים למשהו עם חלבי. כששותים יין אדום יבש, יש מין הרגשה כזו בלשון. עפיצות זה נקרא. עפיצות, עפיצות. כן, המילה הזאת, עפיצות. אז מה זה עפיצות? עפיצות זה תחושה של קהות בשיניים או בחניכיים, זה תחושה של יובש. כמו שאוכלים אפרסמון בוסר או בננה ירוקה, יש תחושה של התייבשות כזו בפה. אז מי שאחראי על התחושה הזאת זה חומרים שנקראים טנינים, שנמצאים בענבים אדומים בעיקר בקליפה שלהם, וגם בעץ האלון, כאשר יינות מתיישנים בחביות, הם מקבלים את זה גם מהעץ, וזו התחושה. כאשר יין מתבגר ומתיישן קצת, אז זה הולך ומתרכך. ואז כשאנחנו רואים שיין נפתח ומתבגר ומשתנה, אנחנו בעצם מדברים על טנינים האלה שמתרככים ונותנים לנו אפשרות ליהנות מהיין בלי שהוא יהיה את ההקצוץ הזה, את התחושה של היובש הזה בפה. זה קצת יותר נעים. חיים. יין אדום זה משמין? זה בשביל שחר. אם יין זה משמין, ביין יש קלוריות כמו שיש בכל מזון או אלכוהול. יש קרוב ל-100 קלוריות בקוס של קרוב ל-100 מיליליטר. אבל מה זה 100 קלוריות למצב רוח טוב? עזור. נכון, אז לחיים. זה הזמן לאכול וזה הזמן להוציא את המנה מהתנור. הטרטטן שלנו כבר בטח מוכן. אז הבצק קלים. תפח לנו. אנחנו נתחיל להרכיב את המנה. נהפוך אותה בצלחת. אני אתחיל ככה. אני אשאיר את זה עדיין. אני
ופשוט נוציא את זה. קוסמות. זה יופי. זהירות רבה. אני אקשש את זה קצת עם עלי מיקרו, אז אני אביא לי מהמקרר. סוגר. נקבל אותם בכמה טיפות של לימון, שמן זית ומעט מלח. והנה לנו טרטטן עגבניות במילוי חצילים וגבינה בולגרית. נראה מעולה. נשאר לי טוב. בוודאי, מזלגות. בבקשה. לחיצה, זה מתפרק. עריפות. מה זה טוב? ימי. כל המתכונים מחכים לכם באתר של ערוץ האוכל, ואם גם לכם יש מתכון מנצח, שילחו אותו אלינו ואולי תזכו בפרס. ארקוסטיל אטלס, פסגת הבישול. ארקוסטיל אטלס, הבחירה של השפים, אצלך במטבח. תרסיס שמן פעם. מינימום שמן, מקסימום טעם. תודה רבה לך, דורית. בכיף, תודה. שחר, אני צריך לפנק אותך בעוד איזה מנה. אני רוצה שתעלה ככה עוד איזה קילו אצלי. אני בעד. אני רוצה להחזיר אותך אחורה לרגע שעלית לפודיום. איך הרגשת? וואו, צמרמורות בעיקר, כיף. אתה פתאום מתחיל ככה קצת להקל להרגיש, אבל בעיקר, אתה יודע, נגמרה התחרות. הקלה, כל הלחץ שנבנה, כל האקשן, כל הלילות בלי שינה וכל אתה יודע, ההתרגשות, פתאום הכל ברגע אחד כזה, הכל משתחרר. וגם אתה מבין שהצלחת, עשית טוב. לא ניצחתי, סיימתי שלישי. אבל זו הרגשה מדהימה. קודם כל שלישי, שתדע לך, זה מכובד מאוד. אבל האולימפיאדה זה בעצם לא ההישג היחיד שלך. לא, גם מקום שלישי באליפות העולם, פעמיים אלוף אירופה, ועוד כמה תחרויות סבב עולמיות, ראשון, שני, שלישי, גם אכזבות היו, עולים ויורדים. טוב, אבל אחרי הניצחון אמרת לי, שאלית, התרגשת, רעדת, ירדת, בסופו של דבר, אחרי שיורד הלחץ, אתה צריך לפנק את עצמך, אתה צריך לדאוג לעצמך. עזוב שעכשיו אני צריך לדאוג לך, אבל איך אתה מפנק את עצמך? הולך לים. עוד פעם לים, רק חזרת מהים. חופש, הים זה, אתה יודע, זה אהבה, זה הכיף, זה העבודה. והולך להם עם חברים, ככה יושבים, טוב, אז בגלל זה אתה רזה. אוכל טוב. אז בגלל זה אתה רזה, כי אחרי שעבדת קשה והיית כל היום בים, חזרת לים, אני לדעתי, אתה צריך לשנות את הרגלים, אתה צריך ללכת לאכול משהו טוב, ובשביל זה אני פה. במנה של חזה מולארד, עם פירות מקורמלים, ואתה הולך לעשות את הפירות המקורמלים, אתה יודע. סגור. אני רק עושה את העבודות הקטנות. אתה זה שעושה, אז הנה הסכין שלך. חזה מולארד, למי שלא יודע, זה שילוב של אווז וברווז, ואת המולארד הוא מגיע עם שכבת שומן, לכן הוא צף על המים, כי השכבת שומן שלו מאוד מאוד גדולה. אני מניח את זה במחבת ללא שמן, מתחיל מהצד של האור, ואתה מתחיל בפירות, אני אראה לך אחד, איך אני רוצה שתחתוך. קודם כל לחצי.
אני משתמש בסכין עם ידית אחיזה נוחה, עם לאו מקצועית, וזה חוסך לי זמן עבודה ואנרגיה. לוקח לך איזה... לקרוא לך תחות אבל לחתוך? כן. עכשיו אתה חותך לך אחד, שניים, שלוש. אוקיי. יש לך את הגלעין באמצע. יפה. יש לנו עכשיו רק לקרמל את הפירות, אז אנחנו נניח אותם במחבת, ואתה הולך למרוח אותם בסילן. אני משתמש בסילן טבעי, ללא חומרים משמרים וללא צבע מאכל, שזה חשוב מאוד. עם מברשת אתה מתחיל להבריש. יודע מה? אפילו בוא, נשפוך. תן לזה רק ערבוב, ממש שהסילן יצפה את הכל. המולר שלי נצלה על המחבת עד שהפך למידת מדיום. עכשיו כל המיצים, הדם בפנים, מסתובב לו בפנים. אם אני אפרוס אותו עכשיו, כל הקרש יישפך עליו נוזלים ואני לא רוצה שזה יקרה, אז אני נותן להירגע עוד כמה שניות. לך אני אדליק ברנר ואתה תצטרך לצרור ולקרמל את כל הפירות. אני מאוד מאוד אוהב שהפירות בחוץ חמים ומקורמלים ובפנים עדיין קרירים. זה נותן טעם רענן וקיצי. אתה צריך להגיע לצבע זהוב כהה. בבקשה. אם אין לנו ברנר בבית, אנחנו מחממים תנור ל-250 מעלות, מצפים את הפירות בסילן ומכניסים את זה לשלוש דקות, הם מקבלים כבר את הקרס של הסילן, ואנחנו נתחיל להרכיב את המנה. שחר, אם לא היית גולש, מה היית? גולש. איפה שגדלתי, אין ברירה אחרת. תומר, המקצוע בחר אותך. בדיוק. אבא עדיף שנהיה בים, ולא לשם הספורט אפילו, לשם... אתה יודע, לשם הספורט החובבני נקרא לזה ככה, לא המקצועני. הוא אמר, כל עוד הילד בים, זה טוב, בטבע, איכשהו זה נהפך למקצוע. אוקיי, את הפירות אנחנו יכולים להניח על הצלחת. קצת נקטרינה, קצת מישמיש, קצת אפרסק, מעט סילן. חייבים לטעום. אוקיי, אז אתה חייב לטעום. איך תוך אחתך קטנה ורכה, אני מבטיח לך שאתה תהיה מופתע. בבקשה, קח לך מזלג. אני אקח את אחתך הגדולה בתיאבון. באמת טוב. אז התגברת על המחסום. הנה, אני רואה אתה לוקח עוד חתיכה ועוד חתיכה, תשלב את זה עם פרי. טעים, טעים. אני שמח. אם פספסתם משהו, כנסו לפייסבוק של ערוץ האוכל ואני אענה על כל השאלות. ואם גם לכם יש מתכון מפנק, שילחו אותו אלינו ואולי תסקו בפרס. מתנת, הגבינות הגליליות של משק צוריאל. משק צוריאל, טעימה מהגליל. טעם וארומה בכל ארוחה. מקצ'אפ, כותבי טיבול, בישול והקפצה. נראה אותך באולימפיאדה הבאה? בתקווה. אז שיהיה לך בהצלחה ואני מאמין שתצליח. ואתם אל תשכחו להיות אלופים במטבח.